חילזון פגז! זה חילזון פגז! הוא מעיף חילזון פגז, אתה איתי אתה מפוזז, הוא בשנייה עובר אותך, תראו אותו איך הוא זז, הוא כולו לא מתרגש, מזנק הוא כמו כדור של אש, יש לו את הכוח מנוע והוא הכי רועש, חילזון פגז, חילזון פגז, חילזון פגז, וואו! אי אפשר להכניס חילזון לאינדי 500. וואו! זהו נס של הטבע! היי! האם החילזון הזה יימחץ על ידי מכוניות המאות? חילזון פגז! גז, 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 גז! אפשר להישיב? וואו! זה חילזון פגז!